אוקיי, שלום לכולם. אני אשמח אם מישהו מהקהל פה יכול להגיד אם שומעים אותי. ככה להשתמש במערכת. יופי, שומעים. תודה, תודה יכין. אז ברוכים הבאים לוובינר של יום חמישי, כמעט סוף שבוע. לידי יושבת מיכל, היא הספונסרית הרשמית שלנו של הוובינרים. ואתם הגעתם בעצם לוובינר האחרון של העונה, סוף עונת הוובינרים. הוובינר האחרון לקיץ, זאת אומרת אנחנו נחזור בסוף ספטמבר, עוד איזה חודש, חודש וקצת. אז זהו, ברוכים הבאים. הנושא של הוובינר היום יהיה חידושים וטיפים ב-2016. אמנם הגרסה של 2016 כבר יצאה לפני כמה חודשים טובים, או כמעט שנה אפילו, אבל אני רואה מהשיחות שלי ככה עם לקוחות, או מהדרך התמיכה, שלא כולם מכירים את הפיצ'רים החדשים, ואני חושב שהרבה דברים אתם תראו ששווה להכיר, יעזור לכם ככה לייעל את העבודה, או לחסוך לכם הרבה זמן, כל מיני דברים ששווה להכיר. עכשיו, מי שכבר היה איתנו במערך וובינרים של כמה חודשים האחרונים, יודע שזה וובינר אינטראקטיבי, אתם יותר מוזמנים לשאול שאלות, ככה דרך המערכת של הוובינר, מיכל תענה על דברים אישיים אם צריך ואפשר, אם זה משהו שרלוונטי לכולם, אז היא יכולה להעביר את השאלה אליי, ואני אשתדל לענות כמה שאפשר. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז אנחנו, כמו שאמרנו, נדבר היום על חידושים וטיפים ב-2016. הנושאים של הוובינר זה חידושים, טיפים ו-2016. בלי יותר מדי פירוט. מה שאנחנו נראה היום זה בעצם, אפשר להגיד הרבה דברים אקראיים, בגלל שב-What's New, ב-SolidWorks, יש הרבה מאוד דברים מכל מיני תחומים שונים, אז אין פה איזשהו סיפור מסגרת יותר מדי, אני אראה לכם פיצ'רים מפה ומשם בכל מיני נושאים. אם משהו מעניין אתכם בשאלות, אז אתם יכולים לשאול, אני אשמח להתעכב על, על כל דבר. אז בואו נתחיל, נעבור להדגמה. בואו נעבור ל-SolidWorks. אוקיי. אז דבר ראשון, לפני שאני אתחיל, מי שיראה את הוובינר ורוצה להיזכר בכל מיני דברים שראיתם, או רוצה לראות עוד דברים בנוסף, אז תמיד אתם יכולים להיכנס ל-PDF של ה-What's New, מכל גרסה של SolidWorks, אגב, לא רק ב-2016, בתפריט של ה-Help, אוקיי? ב-Help יש לכם What's New שנפתח, ואתם יכולים להוריד בעצם PDF, אוקיי? PDF שיש בו הרבה מאוד, יש בעצם את כל החידושים שיש בגרסה החדשה. אוקיי, אז כל אחד יכול להוריד את ה-PDF הזה, אתם תראו שזה מחולק פה לפי נושאים, הנה זה What's New 2016, מצד שמאל אפשר לראות את כל הנושאים, סתם דוגמה Assemblies, Dim Expert, E-Drawing וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו ממש לא נעבור היום על הכל, יש פה 200 ומשהו עמודים של חידושים, אבל אנחנו נעבור על, על הלהיטים שאני בחרתי, בעיקר מהליבה של SolidWorks, שזה Parts, Assemblies, סקיצות קצת, דברים כאלה. אבל בכל מקרה, מי שמעוניין, יכול להוריד את הקובץ DXF, את הקובץ PDF הזה ולהרחיב את הידע שלו במה חדש. אז בואו נתחיל. נפתחו מהתיקייה של הוובינר. נתחיל מה-User Interface. אוקיי? בואו נראה שנייה. פה, מהמודל הזה. אז יש לנו פה הרכבה, פחות קריטי המודלים עצמם, מה שתראו היום. יותר חשוב לי לראות בעצם את ה-User Interface, זה מה שמעניין אותי פה, אני רק אוודא שאני בגרסה נכונה, בסדר. אז אנחנו רואים פה הרכבה, דבר ראשון, מי ש... אתם יודעים מה, לפני שאני אתחיל את ההדגמה, אני אשמח לדעת בכלל מי עובד עם 2016, מי עובד בגרסה אחרת, ככה לנסות להבין מה הלך הרוחות פה, אז בואי מיכל תפעילי את הסקר. אוקיי, אז השאלה היא כזאת, פשוטה מאוד, באיזה גרסה של SolidWorks אתם עובדים? 2016, 2015, 2014, 2013 ומטה, מי ש... 2012 או 2011, אל תיעלבו, ו-SolidWorks, או חשבתי שאתה מלמד איך להכין עוגת בננה בכלל, אז אני לא יודע, אם מישהו בא ללמוד איך להכין עוגת בננה, אז גם זה בסדר, אני לא יודע כמה מענה לזה אתם תקבלו. בואו ניתן עוד כמה שניות לענות, כמה אחוז? 64. קחו עוד איזה 3-4 שניות. אולי אתם רוצים עוגה אחרת, אני לא יודע, אבל לא, לא עשיתי אופציה כזאת. יאללה, בסדר. אני רוצה close. יפה. אוקיי, אז יפה, אני רואה באמת ש-60% מכם בערך עובדים על 2016, עוד 20% בערך 2015, ובסדר יורד 2014, 2013, ועוגת בננה. אז טוב, בסדר. בואו נמשיך. אז אני רואה שחלקכם הגדול כבר עובד בגרסה הזאת, ואני מניח שאולי ראיתם כל מיני דברים חדשים, אבל אני בטוח שגם
גם היום אתם תלמדו עוד כל מיני דברים ואופציות חדשות שיש לכם ב-2016 ואולי לא שמתם לב. אז אני אתחיל מה-user interface, מסביבת העבודה שלכם. אז דבר ראשון שאפשר לראות זה את המראה החדש. אם אני אכנס פה לאיזשהו חלק, אתם רואים שהפיצ'רים בעיקרון, אתם, יכול להיות שאתם רואים בצורה כזאת, דקה אני אעביר פה לאיך שאתם אולי רואים את ה-SolidWorks. אוקיי, אז אתם, אפשר לראות שב-SolidWorks 2016, באופן כללי המראה הוא מין כחול אפור כזה, גם האייקונים שיש לכם בפקודות, כמעט כולם באותם צבעים. זה נועד קודם כל בשביל שיהיה מראה אחיד בין המוצרים השונים של SolidWorks, של דסו, ובין השאר שיפרו פה את האייקונים גם לעברי צבעים, אוקיי, רק ירוק צהוב הבנו שעשה בלאגן לעברי צבעים, ובנוסף כל האייקונים האלה הם עכשיו וקטורים, זאת אומרת שלא משנה באיזו רזולוציה אתם עובדים, האייקונים יראו טוב. זה אומר שסולידוורקס עכשיו תומך גם ברזולוציות של 4K, רזולוציות גבוהות מאוד, ואפשר להשתמש בהן. עכשיו, מ-ServicePack 3, והכוונה היא פה, אם אתם תלכו בתפריט ל-Help About SolidWorks, אז אתם יכולים לראות את הגרסה שלכם, 2016 למשל, וגם את ה-ServicePack, SP. מי שעובד ב-ServicePack 3 ומעלה, יצא השבוע גם ServicePack 4, אז יוכל לראות שכשאתם הולכים ל-System Options, אפשר את הצבעים, לפחות של חלק מהאייקונים, להחזיר למראה הקלאסי. פה ממש ב-System Options Colors, אייקון Color, אפשר להחזיר את זה למראה הקלאסי, ואם תסתכלו פה למעלה על הפקודות של הרגילות של הפיצ'רים, אז תוכלו לראות שרוב הפקודות לפחות לא חוזרות לצורות המקוריות, אבל כן לצבעים המקוריים של הצהוב ירוק, אז אפשר להחזיר את זה. אוקיי, אני אחזור שנייה להרכבה עצמה. הדבר הכי גדול והכי חשוב בעיניי מבחינת ה-User Interface, זה ה-Breadcrumb, זה נקרא. אם אני לוחץ על איזשהו פייס מהמודל, מאיזשהו חלק, אז אתם רואים פה למעלה, אוקיי, אזור חדש שלא היה בגרסאות הקודמות, זה נקרא breadcrumbs, כמו פירורי לחם, או כמו עמידתמי שמשאירים אחריהם שובל של פירורי לחם ביער, אז גם פה זה משאיר לכם שובל של מידע שאתם יכולים לגשת אליו מכל חלק ומכל תת-הרכבה וממש מכל רמה שהיא של המודל. יש פה מידע מכמה רמות שונות. קודם כל עבור הפייס הזה שלחצתי, ובעצם זה שייך לקומפוננט הזה, לחלק הזה, אני יכול לגשת ישירות לתוך הסקיצות שבונות אותו. אני יכול פה לראות את הסקיצות, קליק על האייקון הזה, בעצם נותן לי פה את כל האופציות שהייתי יכול למצוא בעץ. הדבר הזה בעצם אומר שגם אם אני עכשיו סוגר את העץ שלי, אוקיי, אני לא צריך יותר את סביבת העבודה הזאת באופן עקרוני, יכול להיות שלחלקכם עדיין יהיה יותר נוח, אבל באופן עקרוני כל דבר שאני יכולתי לעשות מהעץ, אני יכול לעשות מפה. זאת אומרת, סקיצות, אני רוצה לערוך אותן, אז אני יכול לעשות את זה מפה. Edit Sketch או עריכה של ה-Sketch Plane. כנ"ל לגבי פיצ'רים, אם אני רוצה לערוך את הפיצ'ר הזה של הלופט, אני יכול לעשות פה קליק, Edit Feature, לעשות Hide לגופים, לתת אפירנסים לגופים או לפייסים, או כל דבר בעצם שאתם יכולים לעשות בתפריטים הרגילים, אפשר לעשות גם עם ה-Breadcrumbs. אוקיי? ואפשר לבחור פה גם את הגוף, גם את החלק, גם את תת ההרכבה או ההרכבה השלמה, ובעצם לגשת לכל המידע הזה. כנ"ל לגבי מייטים, אוקיי? השורה העליונה שאתם רואים זה המייטים שמקושרים לאותו חלק שלחצתי עליו. אז אם יש לי פה איזשהו מייט קונצנטריק שאני לא רוצה, אני אעשה לו סאפרס למשל, אני יכול לעשות מפה, או לערוך למשל את הרפרנסים שלו, אוקיי? כל הדבר הזה אני יכול לעשות מה-breadcrumbs. עוד דבר נחמד, זה האפשרות להביא את מה שנקרא confirmation corner, הרבה פעמים יש לכם פה שני אייקונים, אם זה למשל לאשר פעולה מסוימת, נכון? אם אני רוצה לעשות נגיד, אם אני עושה עריכה של פיצ'ר, אז תמיד יהיה לי פה X ו-V, או אם אני פותח סקיצה חדשה, אז יש לי את האייקונים של הסקיצה, אז ב-2016 כשאני לוחץ על D עם המקלדת, זה מביא את מה שלא היה פה, מביא אותו לעכבר עצמו. כנ"ל לגבי ה-breadcrumbs, אם אני אחזור שנייה למצב של פארט, אז ה-breadcrumbs שמופיעים לי פה מצד שמאל, אם אני לוחץ עם D ב-D של המקלדת, זה מביא את ה-breadcrumbs לעכבר, וזה בעצם חוסך לי תנועה של העכבר. יש פה הרבה פיצ'רים שבעצם מייעלים את העבודה ולא דורשים ממני לנוע יותר מדי עם העכבר, הכל אני יכול לעשות מפה. עם ה-breadcrumbs אני מביא אותם לפה, אני יכול לערוך את הפיצ'ר של הלופט, והכל מסביבת העבודה, כמעט ואין צורך לגשת פה לעץ עצמו. אוקיי? זה יתרון מאוד גדול. בואו נחזור שנייה לאסמבלי עצמו. אוקיי, מבחינת ה-user interface, יש עוד משהו מעניין, מראה קלאסיק, breadcrumbs דיברנו, visualization. אוקיי, אז מ-2015 הצגנו יכולת חדשה של לראות את הילדים של פיצ'רים בצורה גרפית, זאת אומרת כשאני מרחף עם העכבר על איזשהו חלק, אז אני רואה בעצם את ה... רק שנייה.
הנה, אז אני רואה בעצם את הילדים, זאת אומרת למשל בצורה כזאת, אני רואה את החצים שמובילים לכל הילדים, גם של חלקים, גם של פיצ'רים עצמם, אוקיי, את הקשרים השונים אני בעצם יכול להציג, וב-2016 יש את היכולת החדשה להראות גם את ההורים, את הפרנטס, אוקיי, אז אני לוחץ פה על זה למשל, ובתוך החלק, אני ארחף מעל הבוס אקסטרוד, אז אני רואה את כל ההורים שלו וגם את הילדים, פילט 5 למשל במקרה הזה, והכל בצורה ויזואלית. אני יכול כמובן לבטל את האופציה הזאת על ידי הקליקים על הכפתורים האלה. אוקיי, עוד דבר מבחינת UI אחרון, זה שחלקכם אולי לפעמים מאבדים את ה-Command Manager, שזה בעצם הסרגל הזה של הפקודות. לפעמים הוא פתאום גולש הצידה, הולך לאיבוד, אז ב-2016 הדרך היחידה להזיז אותו זה לא באמצעות גרירה מפה, אלא אך ורק גרירה מהטאבים עצמם. אז יכול להיות שב-2015 בטעות הגעתם למצב כזה, לא הבנתם מה קורה, או שאולי נעלם לגמרי, אז עכשיו אפשר לעשות את זה לא בטעות, אלא אך ורק מגרירה מתוך הטאבים עצמם. יש גם אופציה ב-Customize באופן עקרוני, לנעול אותו לגמרי. Lock Command Manager, לנעול אותו לחלוטין, ואז אי אפשר גם להזיז אותו משם. אוקיי, עברתי הרבה בדברים של ה-UI. סבבה, נעבור לנושא הבא. בואו נתחיל דווקא מהוואלב. נראה לכם כמה דברים חדשים בנושא של סקיצות. ב-2016 יש כמה חידושים ממש טובים לסקיצות, אז בואו נעבור עליהם. אני אתחיל מהחלק הזה, מהחלק המרכזי פה של ההרכבה הזאת, נפתח את החלק. ובואו נראה איזה שינויים אנחנו יכולים לעשות פה בצורה די מהירה. אז קודם כל אני אשתמש ב-breadcrumbs בשביל להגיע בעצם לסקץ' שיצר את הפייס הזה, אוקיי? זה בעצם פיצ'ר של Revolve, ואני רוצה לערוך אותו, לערוך את הסקיצה שלו. אוקיי, עשיתי edit sketch מתוך ה-breadcrumbs והגעתי לסקיצה עצמה. זה normal too. אני רואה פה שהסקיצה עצמה היא underdefined, יש לי פה כמה קווים כחולים, אז בואו נראה כמה דברים חדשים שיש ב-2016 מבחינת סקיצות. אז דבר ראשון, יש לי פה, הכנתי רשימה שאני לא אפספס כלום. סבבה. אז דבר ראשון, יש לכם אפשרות, אם אתם רוצים קצת יותר, קצת פחות בלאגן בעיניים, יש אפשרות עכשיו ב-2016, מתוך הרשימה של הדברים שאפשר להראות, לעשות להם hide show, יש לכם עכשיו view sketch dimension. זאת אומרת, אם אני רוצה קצת להקל על עצמי מבחינת סביבת העבודה מבחינת הסקץ', אז אני יכול להחביא את המידות, ואפילו שהן קיימות, להמשיך לעבוד בצורה כזאת, לתת ריליישנים או מידות חדשות. אם אני לוחץ על smart dimension, אוקיי? אז המידות חוזרות בעצם, חוזרות לעצמן. עוד דבר שאפשר לעשות פה, זה בעצם כשאתם נותנים relation על הקו הזה למשל, ברגע שאתם נותנים relation מהחלון הזה שקופץ לכם, מהפופ-אפ בר הזה, אז החלון ב-2015 היה נעלם, ולא יכולתם להמשיך להוסיף עוד כאלה. אז ב-2016 החלון הזה נשאר קיים, וזה מאפשר לי למשל באותו רגע ללחוץ על smart dimension ולתת מידה לאותו קו. אוקיי? למשל פה אני אתן מידה של 23. עוד דבר שאפשר לעשות בצורה דומה זה לבחור מראש את ה-sketch entities, את הקווים שביחס אליהם אני רוצה לתת מידה. זאת אומרת למשל אני אסמן את שני הקווים האלה ומהחלון שנפתח אני יכול כבר לעשות smart dimension. בעצם לבחור מראש את הקווים, יכולתי לעשות את זה גם עם control ולתת פה מידה. מידה נגיד 125 מעלות. דבר ראשון, דבר נוסף שיש לנו ב-2016 מבחינת סקיצות, זה היכולת לדיינמיק היילייט, יש לי בעצם הדגשה של המיד פוינט, אוקיי? קו האמצע, נקודת האמצע של הקו, אני יכול בעצם בצורה מאוד מהירה להגדיר עבורה איזשהו ריליישן. אז אני בוחר את המיד פוינט ישר מהקו עצמו, אני בוחר את ראשית הצירים ואני מגדיר ורטיקל למשל. אוקיי. עוד דבר נחמד שיש לנו מבחינת סקצ'ים, יש כמה וכמה דברים. Pre-Select Dimension הראיתי, אוקיי, Instant 2D. Instant 2D זאת גישה שהיא קצת דומה ל-Instant 3D של הפיצ'רים, מי שמכיר את הכפתור הזה. Instant 2D בסקצ' נותן לי לעשות שני דברים עיקריים. אחד, זה אם בדרך כלל כדי לשנות מידה, אוקיי, למשל את ה-117 הזה, את המידה הזאת, כדי לשנות אותה, אני צריך לעשות דאבל קליק ונפתח לי החלון הזה, ועכשיו אני נותן מידה ועושה V, אז עם ה-Instant 2D, אוקיי, אני מפעיל אותו עכשיו, אני פשוט לוחץ פה על הכפתור, ואז קליק אחד בלבד פותח לי ישר חלון שבו אני יכול להכניס את המידה החדשה. אוקיי, זה דבר אחד. אם אני רוצה להפסיק את ההתנהגות הזאת, אז אני פשוט לוחץ על
על Instant 2D שוב. אבל עוד דבר אחד שה-Instant 2D עושה, זה מאפשר לי, בדומה ל-Instant 3D, גם אם יש לי אילוץ קיים או מידה קיימת, אני יכול, בלי להיכנס למצב עריכה עצמו, בצורה יותר ישירה, בעצם לערוך את המידה. עכשיו כשאני מסמן מידה, אז יש לי את הנקודות האלה בקצוות, אני יכול פשוט ללחוץ על איזושהי נקודה ולגרור בצורה חופשית את עם העכבר על הסרגל הזה, להגדיר את המידה בצורה ידנית, בלי להשתמש בכלל במקלדת. נגיד אני רוצה פה מידה של 120, אז אני גורר פה את העכבר על ה-120 או 115 למשל, וזה מתעדכן בצורה אוטומטית. זאת אומרת, המידה עצמה משתנה, ובלי הצורך בעצם להשתמש במקלדת. אוקיי, אז זה ה-Instant 2D. בואו נצא עכשיו מהסקיצה הזאת, אחרי שקצת שינינו אותה. לא נורא שהיא עדיין under-defined. אוקיי. עוד דבר נחמד שיש לנו פה, ב-2016, זה האופציה לשנות בעצם את הכיוון של ה-offset. אם ב-2015 הייתם עושים סקיצה, ולמשל עושים offset entities, אז אני אעשה נגיד offset של 3 מילימטר, והוא החוצה, הנה, בטעות לחצתי ונגעתי נסעתי, עכשיו ה-offset הוא בכיוון חוצה. אבל ב-2016, אם אני רוצה, אני יכול פשוט ללחוץ קליק אחד או דאבל קליק על המידה עצמה, ללחוץ על reverse sense of dimension, וזה נכנס פנימה, אני לא צריך למחוק את הכל ולעשות את זה שוב. אז בואו נאשר את זה. אוקיי, נעשה פה extrude cut ונאשר. עכשיו, תמיד אפשר את הדבר הזה לערוך גם את המידה עצמה של האופסט וגם את הכיוון. זאת אומרת, אני לא צריך אף פעם למחוק בעצם את הדברים האלה בצורה ישירה. אוקיי, הדבר הבא, גם פה אני אשתמש ב-Selection Breadcrumb, אני רוצה לערוך את הסקיצה שבעצם בנתה את שלושת הקדחים האלה. אז אני אלחץ פה על ה-Edit Sketch, ונראה לכם את האופציה הבאה. בדרך כלל אם אני רוצה בעצם לנתק קו, אז אני צריך להשתמש במעקפים. לנתק קו, הכוונה, אם אני רוצה עכשיו את הקדח הזה לעשות לא בקו של הקדח הזה, אלא קצת יותר למטה, או לצורך העניין בקו של המיד פוינט, אני רוצה להוריד אותו למטה. אז אני יכול ב-2016 להשתמש בפונקציה שנקראת Detach Segment on Drag. Detach Segment on Drag, בעצם זה מאפשר לי לנתק קו מהרפרנס שלו בגרירה. אוקיי? אז אני לוחץ על זה, ואז את הנקודה הזאת אני בעצם יכול להזיז בצורה חופשית, ניתקתי אותה ממרכז המעגל, ואני יכול לחבר אותה בחזרה איפה שאני רוצה, למשל פה. אוקיי? ואז בצורה כזאת אני לא הייתי צריך לשבור את הקשר או למחוק את הקו ולעשות אותו מחדש, אלא הכל בצורה מאוד מהירה, מתוך הסקיצה עצמה, בלי מחיקות ובלי שינויים מיותרים. אוקיי? עכשיו אני אצא מהסקץ', נראה שזה יתעדכן בהתאם, המיקום של הקדח. יפה. אוקיי. דבר הבא שאני רוצה להראות לכם בסקץ' זה הסגמנט. אוקיי. הסגמנט טול. אז ב-2016 יש כלי חדש בסקץ' שנקרא סגמנט, ואם אני רוצה בעצם לעשות פה מין פאטרן של קדחים, אוקיי, אני רוצה לעשות פה כמה קדחים, אז אני אתחיל דווקא הפעם מה-Hole Wizard. נבחר פה לעשות קדח. האמת שאני לא אשקיע עכשיו בגודל שלו ובכל ה... תנאים, אני ישר אעשה סקץ' בפוזיישן, אני בוחר בעצם איפה למקם את הקדחים. אז אני יכול פה, ברמת הסקיצה, לעשות עיגול, אני אעשה שנייה normal to, לעשות עיגול מהמרכז, עד לפה פחות או יותר, שוב, אני לא אשקיע במידות, אבל כמובן שאפשר, ואני אשתמש בפונקציה שנקראת סגמנט. סגמנט בעצם מחלק לי את הקו שסימנתי, זה גם יכול להיות קווים וקשתות, לסגמנטים שווים. אני יכול לבחור כמה נקודות בעצם לשים על הצורה, או כמה סגמנטים, שההבדל ביניהם לחדי עין הוא אחד, זאת אומרת, תמיד יש יותר, נקודה אחת יותר ממספר הסגמנטים, אז נגיד אני רוצה 5 קדחים, או 4 קדחים, אז אני בוחר פה את מספר הקדחים שאני רוצה, זה אוטומטית עושה את זה בצורה שווה, ברגע שאני מאשר, אז אני כבר רואה פה בפריוויו את הקדחים שהולכים להיווצר. אוקיי? והיתרון פה זה שאני תמיד יכול לערוך את זה. אם אני אעשה עכשיו עריכה של הסקיצה של ה-counterbore, אז אני יכול לערוך את זה, אני יכול בעצם ללחוץ על הקו עצמו, אגב הוא צריך להיות construction, בסדר? ואם אני עושה קליק ימני ובוחר מהתפריט, האמת שאני לא בטוח שזה מפה,
לא מפה, לא משנה, לא זוכר בדיוק מאיפה עורכים את זה, אבל אני יכול תמיד לשנות את מספר הנקודות. מחקתי עכשיו נקודה אחת, ושלושת הנקודות האחרות מתמקמות בצורה שווה, אוקיי, בצורה שווה תמיד, אתם רואים שזה זז תמיד במרחק שווה, ביחס לאותו עיגול שהגדרתי עליו את הסגמנטים. זאת אומרת, אני יכול לערוך את מספר הקדחים בצורה מהירה, תמיד הם יישארו במרחק שווה זה מזה, ועכשיו יצא מהסקיצה ויש לי רק שלושה קדחים. אוקיי. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם זה יהיה דווקא בסביבת ההרכבה. אז בואו נחזור להרכבה עצמה, עושה פה ריביל. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה להוסיף בעצם גסקט, להוסיף אטם על גבי החלק הזה. ובשביל זה אני בעצם צריך את בדיוק את הקונטורים האלה שאתם רואים עכשיו מודגשים בכחול, אני צריך את הקונטורים האלה בשביל הגסקט. הרי הגסקט, האטם הזה יהיה בדיוק באותה צורה, פשוט אני רוצה ליצור פה אקסטרוד. אז אני אתחיל בעצם יצירה של חלק חדש בתוך ההרכבה, זה אתם מכירים בטח. אוקיי, אז עכשיו בעצם יצרתי חלק חדש בתוך ההרכבה, אני אבחר את הפייס הזה בתור הפייס של הסקיצה הראשונה, ועכשיו בעצם אני רוצה להעתיק את הקווים האלה. אז באופן עקרוני, כמו ב-2015, תמיד אתם יכולים לסמן את הפייס, ובקליק הוא בעצם לוקח את הקונטור החיצוני. אבל ב-2016 יש גם אופציה לסמן את הפייס, ולבחור Select All Inner Loops, ואז בעצם הוא בוחר לי בצורה אוטומטית את כל הלופים הפנימיים, אוקיי? אתם רואים פה עכשיו לופ, את כל הלופים הפנימיים, יש לי פה ארבעה לופים, וקיבלתי בעצם, אם אתם רואים, Convert Entities של כל הלופים הפנימיים של אותה בחירה. בגרסאות הקודמות הדבר הזה היה צריך לעשות בצורה ידנית, ופה זה הרבה יותר פשוט. עכשיו אני יכול פשוט ללכת ל-Features, Extrude, אוקיי? ולעשות פה Extrude של 20 מילימטר נגיד, אוקיי, בצורה כזאת. הדבר הזה הרבה יותר מהר עכשיו ב-2016, אתם לא צריכים להסתבך עם כל הקונברטים הידניים. אוקיי. וואו, אני רואה שהזמן אוזל מהר מהר, יש לי עוד הרבה להראות פה, אז בואו נתקדם. זה מבחינת סקץ', לדעתי סיימתי את כל מה שרציתי להראות. אוקיי, שאלה משהו? לא. סבבה. מה עוד? עוד דברים נחמדים. יאללה, בואו נעבור למודל הבא. זה נסגור. טוב, נשאיר את זה כבר פתוח. עוד דברים נחמדים. טוב, בואו נתחיל דווקא מהדברים היותר רציניים. אוקיי, ניקח את ההרכבה הזאת. יש לי פה בעצם הרכבה שמורכבת מכל מיני חלקים, כמו שאתם יכולים לראות. אז כמה דברים נחמדים שיש לנו פה. דבר ראשון, מבחינת המייטים, אני מניח שאתם מכירים שאפשר פשוט לסמן מראש עם קונטרול מייטים מסוימים, ואז, סליחה, רפרנסים מסוימים, למשל שני הפייסים האלה, ואז קופץ לי החלום פה שממנו אני יכול ישר לתת מייט. אז ב-2016 נוספו כמה מייטים לאופציות של האפשרות לתת מייטים זריזים כאלה, אז ברגע שאני בוחר את שני הפייסים האלה למשל, יש לי פה אופציה לתת פרופייל, לתת מייט של פרופייל סנטר, שאני לא יודע אם אתם מכירים, אבל זה מייט שמאפשר גם להצמיד וגם למרכז שני רפרנסים בבת אחת. במידה והם פחות או יותר מלבניים, עגולים, אז זה עובד בצורה מאוד, מאוד יעילה, וזה בעצם חוסך לי פה שלושה מייטים, לצורך העניין. במקום שלושה מייטים אני לוחץ על פרופייל סנטר, והוא מצמיד לי את הפרופילים אחד לשני. יש לי גם אופציה פה לסובב 90 מעלות, לראות את הקומבינציות השונות שאני יכול לעשות פה. והכל שוב במרחב העבודה, אז בואו נאשר את זה, זה ה-Profile Center Mate. עוד דבר שאני יכול לעשות פה, שזה גם מאוד חשוב בעיניי, זה אחלה של פיצ'ר, זה ברגע שאני מסמן פה את החלקים האלה, אני אסמן אותם שוב, הם מסומנים בעץ, ומה שאני יכול לעשות עכשיו, זה בעצם להעתיק אותם עם המייטים שלהם. ב-2015, אם הייתי עושה עכשיו Ctrl-C, Ctrl-V, אז היה אומנם מעתיק את הרכיבים, אבל זה לא היה שומר על המייטים הפנימיים ביניהם. ועכשיו אם תשימו לב, אני נלחץ פה על החלק הזה, אז כל המייטים הפנימיים שיש לו ביחס לחלקים האחרים נשמרים. וזה יתרון ענק. אני יכול לקחת את תת הרכבה, את הסט הזה של החלקים בעצם, ולשמור על המייטים הפנימיים ביניהם. כל מה שאני צריך לעשות כדי להכניס את החלקים האלה פה למקום, זה מייט אחד בעצם של קונצנטריק, כמו שאתם מכירים. בואו נשים אותו במקום. אוקיי? ובצורה כזאת. עכשיו, החלקים האלה באמת לא מאולצים להישאר בגבולות ההגיוניים שלהם, אז אני אראה לכם עוד אופציה ב-2016, כמו ה-Profile Center שנבחר על ידי
שני פייסים, ב-2016 אני יכול לסמן ארבעה פייסים ולהגיע בצורה מהירה, אם אתם מכירים, ל-Width Mate. המייט הזה, Width, שהוא חדש לדעתי מ-2015, אבל עכשיו יש לי גישה מהירה אליו מתוך החלון הזה שקופץ. מה שהוא עושה הוא בעצם ממרכז את החלק, את שני הפייסים שסימנתי ראשונים ביחס לשני הפייסים האחרים. אוקיי, עכשיו החלק הזה נמצא במקום. אוקיי, עוד דבר נחמד ב-2016 זה כשיש לי כמה דרגות חופש, כמו בסט של החלקים האלה, אני אקרא לזה תת הרכבה, אפילו שזה לא תת הרכבה, אם תסלחו לי, בתת הרכבה הזאת, יש לי כמה דרגות חופש, אז כשאני מזיז את אחד החלקים, אני רוצה לעשות פה, בעצם לא לשנות את הזווית של הזרוע, אלא רק את הזווית של החלק הזה, וזה קצת מסורבל. אז ב-2016 אני יכול להשתמש בפונקציה שנקראת Temporary Fix Group, זה נמצא פה בתפריט, אם אני אעשה מקש ימני, ובצורה כזאת אני יכול באופן זמני בלבד, באופן זמני, להגדיר חלקים שיהיו בגרופ מסוים או בפיקס. אז אם אמרתי שאני רוצה שהזווית של הזרוע הזאת לא תשתנה, אז למשל אותה אני אשים בפיקס, ואם אני רוצה שהחלקים האלה לא ינועו אחד ביחס לשני, אז אני אשים אותם בגרופ, זאת אומרת קבוצה אחת שינה ביחד, אחת ביחס לשנייה, כן, למשל את החלקים האלה, אני לוחץ על פיקס גרופ, ובעצם באופן זמני אני יכול להזיז רק את דרגת החופש שהשארתי חופשייה, אוקיי? רק את דרגת החופש הזאת למשל. ואני יכול ככה לעשות הרבה שינויים בצורה פחות מסורבבת, כשיש לי כמה דרגות חופש להרכבה או תת הרכבה. אוקיי? אז זה ה-Temporary Fix Group. ברגע שאני עושה Exit, הכל חוזר לקדמותו, החלק הזה לא נמצא בפיקס, והם לא מאולצים להישאר מקושרים זה לזה בקשר פיקס. טוב, מיכל מסמן לי פה שמתחיל להיגמר לי הזמן, אז אני ארוץ פה על עוד כמה נושאים. טוב, זה מבחינת הרכבות. אוקיי, בואו נחזור פה לרשימה של החלקים שלי. מה עוד נחמד פה? זה לא הרי הכל. אני אפעיל פה את הגירבוקס, אני אראה לכם פיצ'ר מהיר חדש ב-2016 ליצירה של הברגות. אוקיי? לא הכנתי פה סט הברגות שלי מראש, אבל יש כמה תקנים שאפשר להשתמש בהם. אז על החלק הזה, אם אני רוצה להוסיף הברגה באזור הזה, אני אפתח אותו, ואני אשתמש בפקודה של Insert Features Thread. אוקיי? פקודה של הברגות. היא בעיקר מיועדת להדפסה תלת-ממדית, אבל לא רק. זה מאפשר בעצם ליצור הברגות בצורה מהירה, לפי תקנים. אז למשל פה, אני לא אשחק עכשיו עם התקנים, זה כבר נראה לי תקן שהוא יחסית בסדר פה להברגה הזאת. יש לי פה כל מיני אופציות שאני לא אעבור אליהן, אבל בעיקרון אני יכול להוסיף חומר או להוריד חומר, זאת אומרת ליצור הברגה חיצונית או פנימית. יש לי פה את האורך של ההברגה, את התקן ועוד כל מיני דברים. ברגע שאני מאשר, אז במקום ליצור סוויפ עם פרופיל ומסלול וכל הבלגן הרגיל שאתם מכירים, ממש בכמה קליקים אפשר ליצור פה הברגה על גבי החלק, אוקיי? בלי להסתבך יותר מדי עם כל הסקיצות בדרך, בצורה מאוד מהירה. אוקיי, נצא מזה. טוב, מה עוד מעניין פה? טוב, בואו נראה לפי המודלים. אוקיי, דברים בקטנה. כן, קצת ארוך. בסדר, בואו נזרום פה. מי שלחוץ בזמן, אז בסדר, תמיד אתם יכולים להגיע לכל המידע הזה ב-What's New PDF שראיתם מקודם. מי שבכל זאת מעוניין לראות עוד כמה פיצ'רים, אז אני אשמח אם תישארו איתי. אז ככה, בסוויפ, יש כמה חידושים בסוויפ. אז אני אפתח פה את החלק הזה, שבעצם אני צריך להשלים אותו באמצעות סוויפ. אז אם אתם זוכרים, ב-2015 ומטה, ובגרסאות הקודמות יותר, קודם כל כדי לעשות סוויפ, אז הפרופיל חייב להיות בקצה המסלול. ב-2016 זה לא חייב להיות ככה. פה יש לי למשל דוגמה שבה הפרופיל נמצא באמצע המסלול, ובכל זאת אני יכול לעשות את הפיצ'ר, יש לי פה אופציות האם לעשות את הסוויפ בכיוון אחד, או בכיוון שני, או לשני הכיוונים ביחס לפרופיל והמסלול. אוקיי? אז עכשיו הפרופיל לא חייב להיות במרכז המסלול. אז אם אני מאשר את זה, אפשר לראות, יצרנו את הסוויפ בכמה שניות עם הפרופיל באמצע המסלול. עוד דבר שיש פה, ושוב, אני לא אפתח עכשיו עוד מודל חדש, אני רוצה להראות לכם ממש מהיר, אפילו שזה לא מתאים פה, אם אתם רוצים לעשות סוויפ של פרופיל עגול, שזה קורה הרבה מאוד, אז אתם לא חייבים ב-2016 בכלל ליצור פרופיל כשמדובר בסוויפ עגול. אתם יכולים פשוט ללחוץ על Circular Profile, לסמן את המסלול בלבד, אוקיי? כל האינפוטים שיש לי פה זה בעצם
מסלול וקוטר. אז בחרתי רק מסלול, בחרתי קוטר, אישרתי, וכך אני גם יכול ליצור סוויפ עגול, בלי הצורך בעצם בסקיצה של העיגול עצמו. אוקיי? ספציפית לסקיצות עגולות. כי זה משהו שחוזר לעצמו הרבה, אז הוסיפו את האופציה הזאת. אוקיי. עוד משהו נחמד. פה, יש לי איזשהו קומקום? זה לא קומקום, קנקן, כן. יש לי פה קנקן, ונגיד אני רוצה למדוד את הנפח הפנימי, לדעת כמה מים אני יכול להכניס לו עד גובה מסוים. אז זה לא שלא היו לזה פתרונות לפני, אבל עכשיו הכל קצת יותר יעיל. נגיד אני רוצה עד הגובה הזה, למשל, לבדוק כמה מים אני יכול להכניס, מה הנפח של המים שאני יכול להכניס שם. אז אנחנו משתמשים בדבר הזה, של הדבר הזה בפקודת אינטרסקט, שהיא לא חדשה במיוחד, היא מ-2013, אם אני זוכר נכון. אני מכניס לה כאינפוט את המישור ואת החלק עצמו. מה שהיינו מקבלים עד 2016 זה בעצם את כל הקומבינציות של הנפחים שאני יכול להגדיר ביחס לאותו גוף עם החיתוך הזה. ב-2016 אני יכול, עכשיו זאת דוגמה יחסית פשוטה, אבל לפעמים יש לי הרבה מאוד ריג'נים שאני צריך בעצם למצוא מהם את הנפח הפנימי הזה. אז ב-2016 אני יכול לבחור Create Internal Regions, ואז הוא בעצם מייצר לי אך ורק את הנפח הפנימי, הנפח הסגור בין הגוף למישור בדוגמה הזאת, ואז אני לא צריך להסתבך עם הריג'נים השונים, אני בעצם מייצר אך ורק את הגוף שהוא מהווה את הנפח הפנימי, לא כולל עובי הדופן של הקנקן, וזה בעצם מה שאני רוצה למדוד. אוקיי? עכשיו כל מה שנשאר לי לעשות זה בעצם למדוד את הנפח הפנימי הזה באמצעות mass property. לפני שאני אעשה את זה, אני רוצה פה להגדיר מיץ תפוזים על גבי הגוף הזה, אני אעשה פה חתך, אחלה, זה למהדרין, ובעצם אני בעצם רק רוצה למדוד את הנפח של הגוף הזה. יש לי עכשיו גוף חדש בחלק עצמו, אני אלך ל-Evaluate Mass Properties, במקום את כל החלק אני אסמן אך ורק את הגוף הזה, ואז אני רואה פה שלמשל הווליום, הנפח עד לגובה הזה שסימנתי עם הפליין, זה ליטר וחצי בערך, ליטר 45, והדבר הזה נעשה בצורה הרבה יותר פשוטה מאשר בגרסאות הקודמות. אוקיי. הדבר האחרון שאני אראה לכם, אפילו שיש עוד הרבה, זה משהו מאוד מגניב להרכבות. זה נקרא Mate Controller, אני אראה לכם את המודל הזה. מיכל פה נראה לי מתרגשת אובר. יש לי פה בעצם הרכבה עם כמה חלקים ותת הרכבה, שהיא נמצאת במצב של פלקסיבל, זאת אומרת שגם המייטים הפנימיים של ההרכבה הזאת נלקחים פה בחשבון, וזה בעצם רובוט עם 6 או 7, נראה לי 6 דרגות חופש, אוקיי? דרגת החופש הזאת למשל, זאת, יש לי פה סיבוב של החלק הזה, כנ"ל לגבי הזרוע הזאת, ופתיחה וסגירה של המלקחיים האלה. עכשיו באמת כמו מקודם שהשתמשתי בפיקס גרופ, עכשיו באמת קשה לי להראות לכם את התנועה הזאת, אבל תאמינו לי שגם זאת דרגת חופש פה. ועכשיו, יש הרבה לקוחות שאלו אותנו אם אפשר בעצם להראות הרכבה בכמה מצבים שונים, בתנוחות שונות לצורך העניין. וזה לא משהו שהיה עליו מענה טוב עד עכשיו. אפשר בעיקרון לעשות את זה בקונפיגורציות באמצעות סט של מייטים, אוקיי? אבל אני צריך בעצם ליצור כמה סטים של מייטים, סט עבור כל תנוחה של הרכבה. אבל זה לא משהו שאני תמיד רוצה לעשות, או שאני לא רוצה להשקיע כל כך הרבה בשביל זה. אז ב-2016 יש פיצ'ר שנקרא Mate Controller. Okay? כרגע יש פה Mate Controller חצי מוכן, אני אראה לכם איך אפשר ליצור עוד כמה אופציות בו. אז ה-Mate Controller הזה קודם כל יודע לאסוף לבד את כל המייטים, okay? את כל המייטים שבעצם אני יכול עבורם לעשות קונפיגורציה של מידה, שזה למשל זווית, okay? או מרחק. אלה בעיקר יש פה זוויות של סיבוב, למשל הגריפר אופן, זה יהיה לי פה מידה של מרחק, לא יודע אם אתם רואים פה את החיווי הזה, אוקיי, אז אני יכול לראות פה בעצם גם זוויות וגם מרחקים, distance mate. ומה שאני יכול בעצם לעשות פה זה ליצור position, זה נקרא, מיקומים. אז יש לי פה למשל מיקום של home, אוקיי, זה המצב המוצא של הרובוט הזה. יש לי פה פוזיישן, ואלה כבר פוזיישן שהגדרתי מראש, אני תכף אראה לכם איך להגדיר בקלות עוד פוזיישנים. זה פוזיישן של היערכות לאיסוף של איזשהו חלק מהרצפה, אוקיי? אז כרגע זה פוזיישן over object, אחרי זה פיק-אפ, שבעצם הזרוע יורדת לאיסוף, closed jaw, שאם תשימו לב, אז
מלחציים בקצה נסגרו, אני אעשה שנייה שוב פיקאפ וקלוז ג'ו וליפט. זאת תהיה הרמה הראשונית אחרי שבעצם סגרתי את הזרוע על גבי איזשהו חלק. אז אם אני עכשיו רוצה להוסיף פוזיישן חדש, אז מה שאני עושה זה לוחץ על Add Position, אני יכול לתת לו שם, ניתן לו נגיד שם Rotate, לדוגמה, ואני יכול לשלוט בעצם על אותם מייטים או בצורה חופשית או באמצעות המידות האלה פה. אז למשל אם אני משחק פה עם הבר הזה לוקח ימינה שמאלה, אז אתם רואים שהחלק עצמו, ההרכבה עצמה מסתובבת. אז נגיד אני אסובב אותו קצת לפה, בנוסף אני אוריד קצת את הזרוע למטה, ואני אפתח פה קצת את היד הזאת, אפשר גם לסובב, בואו נסובב שנייה את המודל, לסובב את ה-Rist Angle, הזווית הזאת, ואת הטוויסט של היד, נגיד משהו כזה. אוקיי, אז זאת הפוזיציה הבאה שלי, ואני עושה Update Position. עכשיו ככה אני יכול באיטרציות להוסיף, אני לא אתן שמות עכשיו, אבל אני יכול להוסיף עוד פוזישנים, וכל פעם להגדיר ביניהם את המידות של המייטים. או לחילופין, ללחוץ פה על המנעול, שבעצם משחרר לי את אותם מייטים, ולעשות את זה בצורה קצת יותר חופשית, ככה למשל. אוקיי? אני אעשה פה, Update Position, ובעצם עכשיו יש לי גם את הפוזישנים החדשים שהגדרתי בעצמי, הוספתי לרשימה. ואני יכול ככה להראות בעצם, ברגע שסיימתי נגיד פרויקט, אני רוצה להראות את הרכבה שלי בכמה פוזישנס, אז בצורה כזאת זה נעשה. ודבר אחרון, אני מבטיח שאני אראה לכם פה, זה איך בעצם ליצור מהדבר הזה גם אנימציה, שזה משהו ממש נחמד. יש לי פה למטה בעצם את האפשרות להגדיר כמה זמן אני רוצה להראות בין מיקום למיקום. אני לא אשקיע עכשיו בזמנים, אני אשאיר את זה בדיפולט, אבל נראה מה אנחנו מקבלים. אני עושה פה Calculate Animation, הוא בעצם מחשב לי את האנימציה של פוזישנים אחד אחרי השני, וככה אני יכול בקלות להראות את התנועה של ההרכבה, ממש בלי הרבה מאמץ. מי שכן מכיר קצת את הנושא של אנימיישן, יודע שיש כל מיני שיטות לאנימיישן, זאת שיטה מאוד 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 פשוטה להגדיר אנימציה. עכשיו את הדבר הזה אני יכול למשל לייצא ל-AVI, okay, קובץ AVI הרגיל, ולשלוח למי שאני רוצה לשלוח, וככה יצרנו בעצם אנימציות בצורה מאוד מהירה. טוב, גלשנו פה כבר הרבה מעבר לזמנים שתכננתי. האמת שאני רואה שעדיין יש את רובכם עדיין נשארתם איתי, אז כל הכבוד. יש פה שעה? לא, בסדר. אז יאללה, בואו נחזור למצגת עצמה. עכשיו יש עוד הרבה, כן, אני הראיתי לכם ממש על קצה המזלג את החידושים העיקריים שראיתי לנכון להראות לכם, אבל שוב, יש קובץ PDF ממש עם 200 ומשהו עמודים של חידושים, אתם יכולים לראות, להתעניין. אז מה היה לנו? היה לנו חידושים, טיפים ב-2016, שוב בלי הרבה פירוט פה, כי רציתי להשקיע את רוב הזמן בהצגה עצמה. ודבר אחרון שאני אציק לכם איתו, זה בנוגע לכנס שלנו. עוד חודש בערך מהיום, ב-22 לספטמבר, יש לנו את הכנס שבו אנחנו מכריזים על הגרסה החדשה, SolidWorks 2017. יש שם תחרות פרויקטים, האמת שיש לי פה עוד קצת פירוט, אז הנה. יש פה חשיפה של מדפסות, מסלולים טכניים, למי שמתעניין באנליזות או ב-PDM או בהרבה מאוד נושאים, אנחנו עושים כל מיני הדרכות. יש לנו תחרות פרויקטים וטיפים וטריקים והמון המון המון דברים. אתם מוזמנים, יש אוכל טוב, זה בחינם, ככה יום חופש לראות את הכנס, ללמוד קצת, לראות בעצם חברות אחרות שמציגות, הולכת להיות תצוגת מוצרים שתוכננו בסולידוורקס של הרבה חברות. לשמוע, להתעניין, להכיר אנשים, אחלה הזדמנות. אגב, אם אתם רוצים להציג גם בעצמכם, אתם מוזמנים לשלוח לנו מייל, כל מייל שיש לכם עם מישהו פה מהתמיכה, או אפילו האונליין, שאתם מקבלים ממנו את המייל לגבי הוובינר, אתם מוזמנים לשלוח לשם לקבל פרטים, אם בא לכם להשתתף, אז אתם יותר מוזמנים. כמובן, הבלוג שלנו, שמיכל פה לידי מריצה אותו כבר, באדיקות כבר לא מעט זמן, יש שם הרבה מאוד פוסטים בבלוג שאפשר ללמוד מהם הרבה, סתם לדוגמה יש פה רכבות גדולות, שיט פורמטית טמפלטים ועוד הרבה. וזהו, אנחנו נוסעים עכשיו לפגרה, אז אני מקווה שלמדתם. אל תשכחו שהוובינר מוקלטים ועולים ליוטיוב בערך שבועיים אחרי הוובינר עצמו. אז שמחנו ככה להעביר לכם את הוובינר, אנחנו גם נשמח לחזור בעוד חודש וקצת. מקווה שתחזרו אלינו גם אתם. וזהו, יום חמישי שמח. מקווה שיהיה לכם סופה שניים. וזהו, סוף שבוע טוב. היום.